רבנית אסתר לא מוזכרת בתנ"ך. יום הכיפורים זה בתורה, וארבע צומות תשעה באב של עשרה בתמוז, צום גדליה, עשרה בטבת, צום הרביעי, הצום החמישי, זה העשירים, הכל זה מוזכר בנביאים. אבל תענית אסתר זה לא מוזכר בתנ"ך. זה גם לא מוזכר בגמרא. אומר רבי דוד אבודראם, זה תקנה של החולים. החולים, הוא מתכוון, הגאונים, הכל יחסי, החולים שאחרי הגמרא. זה תקנת הגאונים, שתקנו את הצום הזה. לכן יש תשובה של רש"י בספר הפרדס של תלמידי רש"י, שפורים היה בשבת, אז תענית אסתר היה ביום חמישי, ואישה שאלה אם היא יכולה לדחות ביום שישי. יום חמישי היא צריכה לרכב על סוס אל המושל, וזה מאייב. אז האם היא יכולה במקום לצום ביום חמישי, לצום ביום שישי? אומר רש"י, לא. זה אומנם מנהג, אבל אין לדחות אותו ואין לפרוש מן הציבור. מנהג שהתקבל על ידי הציבור, יש לו כוח נהדר, כידוע, אי אפשר לפרוש. אומנם יותר קל, אומר הרמ"א בסימן תרפ"ו, התענית זו אינה חובה. אינה חובה מדורייתא ומתקנת הנביאים ומתקנת האמוראים, לכן יש להקל בו לעת הצום, כגון מעוברת, מעוברות, או מניקות, או לא חולה, שאין בו סכנה, ואפילו רק כואבי עיניים שמצטערים הרבה לא יתענו ויפרעו אחר כך, אבל השאר בריאים לא יפרשו מן הציבור. חידושי אגודה, זה גם אחד הראשונים בשם מחזור ויתרו. כלומר, זה לא חובה, לא במובן מי שרוצה, אפילו כואבי עיניים. אבל כואבי עיניים צריכים לפרוע. מעוברות, מניקות או חולות, חולים, לא חייבים לפרוע. יש אומרים כן, אבל על כל פנים, זה לא מוזכר בנוער. אז אם ככה, מאיפה זה בא? למה נהגו? למה העם נהג, או הגאונים תקנו? זה מוזכר אצל הגאונים בכמה מקומות. שלטות רב החי גאון מוצא רמז במגילת אסתר. כי כתוב במסכת מגילת דף ב' עמוד א', ג' באדר זמן כגילה לכל. כולם מתאספים.
את הסביב, אומר הרב הגאון, פרשת ויקהל, לתלמיד. אז הוא מצא רמז בגמרא, רמז סידור רב אברהם גאון. אבל זה לא כתוב בפירוש בגמרא, זה רמז. יש לנו רמז בגמרא במגילת אסתר, דברי צומות כצעקתה, שמקיימים ימי הפורים כימי הצומות בתעתה. אבל זה פשוט, הצומות זה הצומות שכדי תקנו הרבה צומות. אם זה לא כתוב בגמרא, לא בתנ"ך, לא בגמרא, מאיפה זה בא? אומר הטור בשם הראש שכי לחמו, מובא במשנה ברורה. כי בימי מרדכי ואסתר נקלעו ביום י"ג באדר וילחם ולעמוד על נפשם. והיו צריכים לבקש רחמים ותחנונים שיעזרם השם להינקם אויביהם. ומצינו כשהיו ביום מלחמה שהיו מטענים. שכן אמרו רז"ל שמשה רבינו ביום שנלחם עם עמלק היה מטענה. ואם כן בוודאי גם ימי מרדכי היו מטענים באותו יום. והרי נהגו כל ישראל להתענות ביום ג' באדר. ונקרא תענית אסתר כדי לזכור. כשלחמו צמו. כשלחמו התחננו לשם, שיעזור. וכשמתחננים לשם, צמים. איך אתה יודע שצמים? כי משה רבינו צם. איך אתה יודע שרצינו צם? חזרו. הוא צם אז. וגם העם צם. איך אפשר להילחם ולצום? היו גיבורים. גם שאול אמר לצום. יונתן לא שמע ואכל מן הדבש. סיפור שם. אז האורים הטובים לא ענו. שאול עשה גורל. זה נפל על בנימין. כי שאול אמר לו לאכול, הוא כן אכל. בסוף העם פדה את יונתן. אז כשלחמו צמו. כדי לעשות תשובה ולהתחנן להשם. שאול במלחמת עמלק צמו. אז יהושע בנו. ואפילו משה רבינו צם. לא אפילו, משה רבינו צם. שרבינו שמו אבן תחתיו. מה, לא אפשר כיסא? כרית? לא. עם ישראל בצער, גם הוא בצער. שמא תאמרו, חייל צריך הרבה כוח. נכון. אז היו להם, היה להם הרבה כוח. יכלו גם לעצום, גם ללחם. עכשיו, כל חייל, כל שומר, אם זה פוגע בערנות וזה וזה, תאכל לך. ירדה חולשה לעולם. אכן, ביקשו רחמים, וגם לחמו. זה לא כמו היום. החרדים מתפללים לשם, ולא לוחמים. החילונים לוחמים ולא מתפללים לשם. אבל האמת צריך גם להתפלל וגם להילחם. למדנו מדי יעקב אבינו. התכונן לדורון, למלחמה ולתפילה. גם להתפלל וגם לחם. בסוף לא יצא להילחם, אבל לא היה מוכן להילחם. הקדוש ברוך הוא מציל אותך דרך המאמצים שלך. אז לא
צריך לצום היום, אבל צריך להילחם, צריך להתפלל, וגם להילחם. אבל כתוב, השם ילחם לכם ואתם תחרישו. זה יוצא דופן. רבי אברהם בן עזרא הזכיר את זה, הוא אומר, לא יכלו להילחם, בגלל הפחד, כי לדעת הגלות של הפחד. אבל אז לכם, בזמן אסתר הוא אומר, אומץ עצום להילחם. אם כן, זה בית יוסף, בשם חביבותם, כשיצאו למלחמה היו צלים. השם הביא במשתברו. כן, אבל אנחנו לא יוצאים למלחמה. נגמר מלחמת עמלק. אז אנחנו לא צריכים לצום, לא צריכים להתפלל. טעות גדולה בידך. לא נגמרה מלחמת עמלק. שבכל דור ודור קמים עלינו לחלוטין. אל תירדם בשמירה. והייתה שואה, שליש עם ישראל, והיו עוד הרבה גזרות. היו גזרות תח ותת, לא יודעים כמה יהודים נהרגו, מאות אלפים. ובאכזריות תורה שהנאצים לא עשו את זה. השח כותב את זה מגילה שלו. היו תופסים אישה בהיריון, חותכים לה את הבטן עם סכין, מוצאים את העובר, שמים אותו על שיפוד, סולים אותו לעיניה, לוקחים חתול חי, מכניסים אותו לבטן וטופחים את הבטן. זה גזירות תח ותת. זה הקוזק. תפסו אישה, קוזק, קצין תפס אישה, יהודיה. אמר, עכשיו אני אעשה לך מה שאני רוצה. אמרה, לא, לא תוכל. אמר, אני לא אוכל. אני מחשפה. אתה עושה פיפס, אני מחשף אותך, אותך על מקום. את חובת שבת שאני מאמין בזה? אמרה, לא, תנסה. תראו בי. אני חסידת כדורי. ירו בה. מתה. וככה היא הצילה את עצמה, שלא יהיה תמות. תפס קוזק נערה, אני אעשה לך מה שאני רוצה. אמרה, למה? למה? נתחתן. כל חיי רציתי להתחתן עם קוזק. הוא חזק, הוא גיבור, הוא יפה. אבל את לא יכולה להתחתן איתי, את יהודיה. אני מתנצרת. מתנצרת, מיד אחר כך מתחתנת. מתי? עכשיו אני מתנצרת. נלך לכנסייה, נלך הביתה, את מה שהבגדים הכי יפים שלי, ונלך לכנסייה של אחרי גשר, להתנצר. טוב, הולכת הביתה, מבשת בגדים יפים, הולכים, מנגנים, עוברת על הגשר, קופצת למים. ככה הצילה את עצמה. עוד הרבה סיפורים על גזירות תחלטת וגזירות תתנו וגזירות קוף עין א' וגם הספרדים. אז זה לא מדויק שניצחנו את המלאק. יש המלאקים רזרבים לאורך כל הדורות. לכן צריך להתפלל וצריך לעצום,
ואם אפשר, זו לדחת. עכשיו, אפשר לדחת. קודם, לא יכולנו לראות. גזירות תח ותת, יהודים לחמו, בצבא הפולני, נגד הקוזאקים. הפולנים לחמו נגד הקוזאקים. יש הרבה פולנים מגיעים על היהודים. יחביא אותם. יכניסו אותם במבצרים שלהם ולחמו נגד הקוסקים וגם היהודים התגייסו ללחם גם לרש גלותה היה צבא ידוע אם הגויים באים עיר על הספר יוצאים אפילו בשבת ללחם איפה? בנער הדייר, אם כן יעלה לצבא. רואים, אצל הגאונים היה לצבא, לחם. טוב, על כל פנים, כיוון שזה לא נגמר, צריך, וצריך להמשיך ללחם בעמלק, וצריך להתפלל, שלא... להודות על מה שהיה ולהתפלל שזה לא יקרה שוב לא זוכר פה בטעון על אחד הגורנים, אחד האדמורים שמישהו בא לבקר אותו ותשאר ותנית אסתר והוא לא ענה לו כל היום לא ענה לו, ובסוף היום הוא אמר, אמרו לו החסידים, הוא לוחם נגד עמלק, בראש. הוא לוחם נגד עמלק, לא זוכר מי זה יהיה. אם כן, זה הפירוש, שלמה אנחנו צריכים. כי אז צמו, זה לא גדול, אבל זה פשיטה. הרי לחמו, כן, ונהפוכו, כן, ושווה ישנותו, כן. אם לחמו, התפללו, לא כתוב, נו, ודאי. ואם התפללו, צמו, זה לא כתוב, ודאי זה לא כתוב. מה, זה ספר בשביל כיתה א'? נו, ודאי. כמו שאנחנו אומרים, איפה כתוב בתורה שצריך ללכת לצבא? לא כתוב. למה? צריך לכתוב דבר כזה? אם לא ללכת לצבא יהרגו את כולנו. מה, מה, מה? מה, זה ספר בשביל מפגרים? אדם שלא הולך לצבא לא סופרים אותו. כדרתי. נפקוד כל בני ישראל. כל יוצא צבא בישראל. כלומר, מי שלא הולך לצבא לא סופרים אותו. לא צריך לכתוב דברים. אז גם לא צריך לכתוב, שצריך לא להתפלל. ודאי צריך להתפלל. כל יום צריך להתפלל. כשיש מלחמה, ודאי צריך להתפלל. מהסיפור של שאול ויונתן, ממש כמו שזה היה דבר נדיר שהיו, זאת אומרת, זה דבר ששאול חידש, שעכשיו קמים, כלומר, ברור שזה דבר לפחות לפחות צריך לכתוב את זה. שאול חידש, כי הוא חידש מלחמות. עד אז לא היו מלחמות. כבר לא זכו. אנחנו חמים, מה, כן. לא זכו. לא ידעו, כן, לא, מה. ועובדה שיונתן חלק. ואמר, הוא אכל קצת מן הדבש ויורו עיניו. וכל הניצחון היה בזכותו. כל הניצחון. כי לא לשכוח. בצבא של שאול היו חיילים אמיצים. רק לא היה להם נשק. כל צהל היו שתי חרבות. שאול ויונתן. הפלישתים שלטו. לא נתנו לנו להחזיק נשק. ולא נתנו לנו לפתוח מסגריה. ידעו שאם יש מסגריה, מאחורה ננסה נשק. מי שהיה צריך לחדד את ה...
מחרישה, היה הולך את אשתי. ויונתן, ונושא גרל, התחבאו מאחורי איזה שיח, איזה צוב, ועשו למחנה פלישתים, פו-פו. אמרו, תרדו, בואו, כן, הם באו אליהם. כל אחד עבר אחד-אחד. עבור. אז נראה 20 נשקים. קוראים לזה השלמת ציוד. והפלישתים לא הבינו מה שקורה. חשב שיש לנו צבא כביר, לחמו אחד נגד השני, הרגו אחד את השני, איזה בלגן עם מי, ואז בא שאול וכל משהו. כלומר, היה פה הכל מיוחד, ניסי. טוב, נחזור לעניינים. זה שיטה א'. למה אנחנו צמים? כי אז צמו, ועדיין צריך לצום. כי עדיין יש עמלק בשטח. כל מיני אויבים. ובמילא צער עצום על צערם של ישראל ועל צער השכינה. וכי ידיו של משה עושות מלחמה וכי ישב משה שוברות מלחמה. אלא כשהיו מסתכלים כלפי מעלה. מה זה משנה מסתכלים כלפי מעלה, לא מסתכלים כלפי מעלה. משעבדים ליבם לביהם שבשמיים. הקדוש ברוך הוא גם מעלה גם מטה. אומר רבי חיים מוולוז'ין בספר נפש הרעים. מסתכלים כלפי מעלה, מתפללים בשביל ריבונו של עולם. בשביל ביזיון השכינה. צריך גם להתפלל בשבילם, אבל גם צריך להתפלל בשביל השכינה. גם בספר אורות, המלחמה, קמים בחצות, להתפלל בשביל השכינה. זה פירוש א', למה צריך. פירוש ב', כי אסתר, אומרים הראשונים, אסתר צמה שלושה ימים. צומו עליי, שלושה ימים. אומנם זה היה בפסח, י"ג, י"ד, ט"ו, אבל אנחנו מסמיכים את זה לכל. הגזרה הייתה אז, ושם המן נתלה ביום הראשון של פסח. ואמרו, 11 חודש עד שלושה ימים, פסח אנחנו. למה לא שלושה ימים? מי אמר לא שלושה ימים? בשולחן ערוך סימן תבריש בבב יש אומרים לצום שלושה ימים טור בשם מסכת סופרים ואף על פי שאותן היו אני קורא בבר הגולה אגב בר הגולה היה חי בזמן גזרות תתנות גזרות תחיותת בר הגולה כותב בשולחן ערוך ראשי משפט שאיפה שכתוב בשולחן ערוך לא לגנוב בגדים הוא אומר ואני ראיתי אנשים גנבו מגדים וירדו לנכסיהם וגרמו חילול השם כי הגויים אומרים השם בחר לו לעם גנבים, ואני מזהיר אתכם. זה גם גזל, זה גם חילול השם. אני אומר את זה לאנשים, אל תגנבו מהרבים. לא חייבים לעשות חסד, אבל אל תגנבו. אומרים, לא,
בר הגולה אז היו גויים טובים, לא כמו הערבים. היו גויים טובים בזמן בר הגולה. גזירות תח ותת זה גויים טובים. הערבים הכי מרושעים לא עשו מה שהם עשו. מה אתה אומר שטויות? גויים טובים. למה דיברנו? אומר הגולה. פור בשם מסכת סופרים, ואף על פי שאותן היו בניסן, לא רצו להתענות בניסן, לפי שנגלו אבותינו, וקם המשכן. זה לא זמן מדהים. אם כן, אנחנו מצלמים אז, בגלל שלושה ימים, אז למה אתה לא צם שלושה ימים? הוא אומר לבוש, אין לנו כוח. מה אתה רוצה? עושים שלושה ימים. אומר ארוך השולחן, ירדה חולשה לעולם. אף אחד לא נוהג עושים שלושה ימים. אם כן, זה זכר עצום של אסתר. הלבוש אומר, לא להחליט, לא שלושה, מספיק אחד. אז שוב, אותה שאלה. מה זה נורא, מה זה קשור לנו? עצומות שתקנו הנביאים, זה הרחובן ואת המקדש. הבית הזה אחרי. אבל פורים ניצחנו, ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים, הם המשונאים, שמחים. אותה תשובה. לא נגמר עמלק. לא מדבר עמלק מבחינה הלכתית. הרעיון של עמלק לא נגמר. הגויים עדיין רוצים להרוג אותם. מלחמת השחרור רצו להרוג אותם. מלחמת ששת הימים גם רצו לחסל את עם ישראל. גם מלחמת יום לא להירדם לשמירה. אז אולי נצא מהישיבה מחר, נלך לצבא. זה חבר אמר לי שהיה מבצע שלום הגליל. הוא אומר לי, אני נוסע לשליחות שנתיים לאמריקה ללמד תורה. חבריי יצאו למלחמה ואני אהיה באמריקה. אמרתי לו, אל תדאג, כשתחזור עוד שנתיים יהיו עוד מלחמות. וגם לבן שלך וגם לנכד שלך. הוא אומר, אתה נראה אופטימי. אבל ודאי אני אופטימי. אתה רוצה לדעת מה זה לא אופטימי? לא אופטימי זה שואה. אבל מלחמות ישראל פה זה אופטימי, בסדר. תירגע, תהיו לך. אז אתה יכול ללמוד בשקט בישיבה, עוד 5 שנים, 10 שנים. יהיו עוד מלחמות. גם כשתהיה בגיל 40, יהיו עוד מלחמות. אני מכיר אחד, הלך לצבא בגיל 40, והיה חניך מצטיין, הרב צבי טאו. אז זה בסדר. תוכל להיות חניך מצטיין גם בגיל 40. אני לא הלכתי בגיל 40, אני לא במדרגה שלו, אבל זה בגיל 25, לא זה, לא זה. כן. אבל יש מסיבה שעדיין, זה מבגלל שהמלך קיים. כן. זה תענית צער, ואז? אם עדיין צער נקצר, אז לא צמים בערב יום טוב. רוצה שצמים בערב יום טוב. ערב יום טוב, מה זה ערב יום טוב? לא צמים ערב יום טוב, בגלל מגילת הענית. זה יוצא דופן. הצמידו, הצמידו. תגיד תודה שלא צמים בפסח. הרי אסתר אמרה, צומו עליה 3 ימים. אמר לה מרדכי, אסור לצום בפסח. אמרה לו אסתר, אתה מאנשי הסנהדרין,
ואתה מקשה קושות כאלה. אם לא נסו ויעבו את כל עם ישראל, אז ממילא לא יהיה פסח. ככה כתוב בגמרא. אמר בסדר. העביר את הפסח. אין פסח. אסור לצום ביום אחד. צמו ביום אחד. מקשה הירד דבש. למה הגמרא אומרת שהעביר את החג? היו צריך לומר שביטל אכילת חמץ, אכילת מצה ומרור. זה יותר חמור מאשר לצום ביום חג. תיאורטית, תענית חלום שמים בשבת. למה? כי הוא חלם חלום רע. הוא בלחץ אטומי. הוא צם. הוא מרגיש טוב. אז הוא יכול לצום בשבת, תענית חלום. אז למה לא אמרו שמרדכי התיר לצום ביום טוב? למה לא אמרו שהוא ביטל חמץ? אכילת מצה. מה זה קושיה בשביל הירדנים? האחרונים אמרו, אכלו כזית מצה. וכזית מצה זה עדיין נקרא לצום. כדי לבטל את הצום, אסור לאכול כקוטבת, שזה יותר מכזית. יום הכיפורים, חיוב כרת, זה על כותבת. כי כותבת היא גורמת לאדם רגיעה. אז הם אכלו כזית, שזה פחות מכוחות הלב, אז הוא לא ביטל אכילה. אם כן, אומר הרמב״ם, שמה שצמים זה לזכר אותו עצום. ושוב, ניצחנו, אבל הבעיה עדיין נמצאת. אבל זה אבל תענית ממהמן. דברי הרצומות מצלת. אבל מה שאמרתי בשם השולחן תפריש פעיבה ג' יש מתענים ג' ימים. זה מסכת סופרים. כף, א', א', אחרי פורים. שלושה ימים אחרי פורים. ולא רצופים. מה זה לא רצופים? בית היבט. כמו שיש לאשכנזי. תענית שני, שני וחמישי, אחרי סוכות ואחרי פסח, יש אחרי פסח. זה מה שבשר הצופי. זה מאוד מעניין. זה בשם הטור, בשם השר הצופי. אבל למה צמים האשכנזים? שלוש צומות לפני, אחרי פסח ושבוע, פסח וסוכות. אולי חתום. מה חתום? חתום בשבוע. נשים. זה תוספות, קידוש. בסוף. כתוב אמרה, סקווה דריג לשטה. הרקבובית של השנה, ריגווה, זה הריג, רשי, תוספות. באים לדרשה של הרב, ובאותה הזדמנות, מסתכלים על נשים, ומדברים על נשים. באים לשיעור, יוצאים מן השיעור.
אין שתי כניסות. זה כניסה אחת. פעם הייתי נתן שיעור בסד הרב קוק. אנשים אמרו, בזכותך התחתנתי. בלי פירוש. באו לשיעור, יצאו מן השיעור, דיברו, התחתנו. טוב, אפשר לסלוח להם. אז חוטים. מסתכלים על נשים. הרב אומר, בהלכות יום טוב. זה מובא בשולחן ערוך, הלכות יום טוב בסעיף האחרון. צריך בשם הרמב"ם לשים שוטרים בחגים, שלא יסתובבו גברים עם נשים. וכל השנה, כל השנה עובדים קשה כמו חמורים. אין להם זמן. יום טוב יש להם זמן. צריך לשים שוטרים בחוץ. אז האנשים הליברליים אומרים, אומרים, תראו מה, אסור להסתובב גברים ונשים. לא, כתוב למטה, שהיה לנו מלך, עכשיו אין לנו מלך. זה מפחד הצנזורה, מה זה? מה זה קשור? וגם בפורים. עלולים לעשות שטויות. במיוחד ששיכורים. לא שטויות של נשים, אלא שטויות של שיכורים. מה זה עלולות, עלולים? עושים שטויות של שיכורים. ולכן, שמים שלושה ימים. ומי שלא עשה שטויות של שיכורים, לא שמים אותו. גם צומות בית היבט של אשכנזים, לא שונים אותו. זה כדי לחפיח. אז זה לא קשור לשלושה ימים של אסתר. זה כן קשור, כי זה לעשות תשובה. צום זה לעשות תשובה. אז עושים תשובה בכלל. ותשובה על השטויות שעשינו בפורים. בסדר. אבל לא נהגו, אין לנו כוח. טוב. אבל אם כבר הגענו לזה, יש אומרים, חכמי הרזים, שצמים שלושה ימים לפני פורים. שלושה ימי הגבלה לפני מתן תורה. כי כידוע, בגמרא שבת, כפה להם החגיגית, יכריח אותנו לקבל את התורה. אם כן, מודעה רבה לא ראיתה. מודעה, הכוונה, התחמקות משפטית. זה מודעה. אדם מכריח אותי מאקדח למכור לו שדה, המחיר החל. אז מה אני עושה? כותב מודעה. אני מודיע מראש שאני מוכר תחת כפייה וזה בטל. הבנתי? כמובן, העשיר לא טיפש. תכתוב שאתה מבטל מודעה. כמובן, גם אני לא טיפש. אני כותב מראש מודעה שמבטלת מודעה, המבטלת מודעה. ימור לא טיפש. טוב, בסדר, הבנתי. אני כותב בצורה כזאת
שהמודעה תהיה תקפה. גם בכתובה כתוב. אני מבטל כל מודעה. כי אני מתחייב לזון ולפרנס, אבל כתבתי שאני לא מתחייב. אבל הרב מכיר אותך. תבטל כל המודעות. טוב, הבנו את העסק. אז יש לנו מודעה. הקדוש ברוך הוא כפה עלינו. אושיה טובה. טוב, הדר קבלוה בימי אחשוורוש. אחשוורוש, ירד לנו הסימון. הבנו. אם כן, יוצא שפורי, זה קבלת התורה. אז צריך שלושה ימי הגבלה, ובשלושה ימי הגבלה, כתוב אצל חז"ל, פרקי רבי עזר, שצמו. לכן, אנחנו צמים. ככה כתוב בספר, חמדת הימים. שוג המשה? מה? הם פרשו גם עם אישה, לא? פרשו גם עם אישה. זה קשור? זה לא כתוב אם בשלושה ימים האלה פרשו עם אישה. צמו. זה כבר חבור. ואם כבר הגענו לזה, בספר מגיד משרים, זה המלאך שהיה מתגלה לרבי יוסף קארו. הוא אומר לו חיבושים על התורה, הדרכות אישיות. אתה אוכל יותר מדי. אתמול אכלת ריבנדס אחד, לא יודע מה זה, משהו בספרדי. רק לחם ומים. מה אתה אוכל ריבנדס? וכן הלאה. הוא אומר לו מוסר. ושם כתוב שמה שצמים לפני פורים זה כדי שפורים לא נאכל ונשתה בשביל היצר הרע, אלא נאכל ונשתה לשם שמיים. כי בשביל זה יש משתה, בשביל זה יש יין, לא כדי שתשתכר ותשתולל כמו בישיבות אחרות, אלא בשביל ריבונו של עולם. כמו שהרב ציודה, הוא לא היה אוכל כלום. פרוסת לחם, ביצה, זית, כלום לא אוכל. שבת, התלמיד שישב מולו, הרב אליהו מני שהרב פה, מקום שהוא אוכל אוכל. הרב ציודה גם אמר כל ההר. הוא אמר, אתה לא אוכל? ואני כבר לא אוהב. אמר לו, וכי מי אוכל בשבת בגלל שהוא רעב? אוכל בשבת כי זה מצווה לאכול בשבת. אז אנחנו לא שותים כדי להיות שיכורים ולהשתולל, לא אוכלים כדי לעשות חפלה, אוכלי לשם שמיים. אז כדי להזדכח נפשית לאכול לשם שמיים, שמים יום אחד. ואז תאכל לשם שמיים, תשתה לשם השמיים, יצאת בזול שאתה לא צם. כן. אני מבין שחורים מוקפים, צריך לצום בי"ד. אה, מוקפים, הכנה. הוא מתכונן מראש. הוא מוקף. עוד מעט תגיד שאם פורים חל ביום ראשון, צריך לצום בשבת. המהר"ל אומר שאצלו בישיבה לא למדו בתענית אסתר.
מזל שלא אמרתי את זה אתמול. למה? כי עסוקים בהכנות לפורים. ואם יבואו לשיעורים, לא יוכלו להכין. אבל כתוב שם במפרשים, שאם פורים חל יום ראשון, כן באו לשיעורים יום חמישי. כי יש יום שישי כדי להכין. וגם כתוב במפרשים, אם יש מכינים אחרים, אז אפשר לבוא לשיעורים. אז פה יש מכינים אחרים, אז אכן השיעורים לא מתבטלים. גם כתוב מפרשים, זה רק בישיבות, אבל לא הדרשה של הרב. כי זה בעל בית, הוא לא לומד כל היום. הוא לא מעבר שיעור שעה, אז מה? מכין, אז אין לו זמן, שעה, לבוא לשיעור. אבל ישיבה לומדים כל היום, אז לא נשאר לו זמן. טוב, בקיצור, מתכוננים נפשית ביום חמישי ושומרים את ההכנה הנפשית עד יום ראשון, אפשר לשמור את הדבר הזה. יש גם אדמו"ר מוקלט שאומר, הצום זה לתקן מה שנהנו מסעודתו של הפרשה. למה נגזרה כליה? כי נהנו מסעודתו של אותו ראשה. אז עכשיו, תצור, תאמרו לו כולו. אם כן, זכינו. כיוון שלא כתוב למה צמים, לא בתנ"ך ולא בגמרא, אפילו לא בגאונים. אז יש לנו הרבה הרבה פירושים. למה צמים? צמים, ילחמו, אתה רואה? צמים ולחם, ילחם ולצום. יש חייל במלחמת השחרור שמספר שממטוס הערבים ירו עליי. אז היה מקלע על ה... איך זה נקרא? קוקפיט. חצובה. עלה? חצובה. על החרטוב. על החרטוב. אומר, עשיתי שני דברים. דבר רציונלי ודבר לא רציונלי. התפללתי ויריתי על המטוס. והפלתי את המטוס. עם רובה. כנראה פגע בתי. אז הוא הסביר, הדבר הרציונלי, התפללתי. והדבר הלא רציונלי, יריתי. במצב כזה. אתה רואה, צריך להילחם, וצריך להתפלל. וצריך לעשות תשובה. צומו עליי שלושה ימים. והעמלק הוא עדיין פה. כל מיני סוגי עמלק. וצריך לעשות תשובה על מה שעושים בפורים. וצריך להתכונן נפשי. לא לעשות עבירות בפורים. כל זה נכלל בצום הזה. טוב, נזכה לעשות תשובה. נזכה להילחם בעמלק, צעד בגמטריה עמלק. אבל יש יותר, לא נכון, יש יותר עמלק מצעד. תסמוך על צעד. זה בסדר. טוב.